אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. השמש לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום, שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד. תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. כי שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. יום מיוחד, כתבה ריקי זקן. הייתי בחושך ולחצתי לו יד, אמרתי שלום, נעים מאוד, איש נחמד. הוא קרא, הנה בא, יום מיוחד. הייתי בחושך, מטפס על קירות, משחק עם צלליות, והחושך מדגדג בבעונות. והוא מנסה להפחיד, אבל הוא מצחיק. היי חבר, הוא אומר, הנה עולה, יום אחר. הייתי בחושך וראיתי איך נולד אור ראשון, איך נרדם לו כוכב אחרון. והחושך איש נחמד, הוא קורא, הנה בא, יום מיוחד. אתה חינני, כתבה ריקי זקן.
איזה כיף שבאת, חינני. נשבת כמו רוח, אל עדן, חלוני. הבאת בלון חייכני, אמרת, הנה אני, ואתה, חינני. אם יגידו חורף, תבוא עם עננים, תבוא עם רעמים וברק בעיניים, ואתה, חינני. באפלולית של שלולית, מוצא צללית. אם יגידו קיץ, תצא עם הנצח חמה, תבוא עם גלידה טעימה. והגלידה נמסה לך בין האצבעות ומרוחה על כל הפנים, ואתה חינני. נס מתנוסס. כתבה ריקי זקן. וכאשר יבוא היום ותאמין בניסים הם יקרו. תאמין ילד, ניסים קורים, ונס יבוא עד אליך עם אותו תזמין, רק תאמין. כל יום עם האור בשמיים מתכנסים פיות ומלאכים, מפזרים על הקרקע ניסים. האור מגיע מעורר, כשהאור נוגע אי אפשר לישון יותר, צריך לקום, להתעורר, ללכת אל מקום אחר. האור מגיע ונוגע, הנוג ומשחרר, צריך לצאת ולמהר. בחוץ ניצן כבר ער, ומלמעלה ענן מספר, זה נס להתעורר. נס השמש הזורחת ושוקעת במקום אחר, הנס מולך, תאמין. נס יבוא עד אליך, עם אותו תזמין. כמו משאלת לב, אם תזמין, יבוא אליך נס אוהב. רק תאמין, כאשר יבוא היום, תבין את אשר אינך מבין היום. הכל תמון בו, בחלום. אז תחלום כל יום חלומות מתוקים, כי ניסים באים ממרחקים. תאמין בעצמך ונס יבוא עד אליך. נקודות אור, כתבה ריקי זקן. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן יודעות לגרש את החושך, לגרש את הקור. נקודות של אור איתן מרגיש גיבור כל חבר, הן עוזרות להתגבר.
על כל מעשה טוב, עוד נקודה של אור, נשלחת, יפה ובלתי נשכחת. על כל שיר וציור, הבאים מן הלב, נקודה של אור יורדת, מוסיפה, אור אוהב. נקודות של אור הן נקודות חזקות, הן המנצחות. עם כל שיח נעים, עם כל ריקוד נחמד, באות נקודות של אור אל כל אחד. נקודות של אור, איתן מרגיש גיבור. אתה מותק, כתבה ריקי זקן. אם נתרחק, המרחק בינינו יגדל וינתק. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק, מקרוב אתה מותק. קרוב קרוב זה נחמד וטוב. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק, מקרוב אתה מותק.